טוב. אז בהתחלה חשבתי שאולי נראה מסעת ישרים, אבל חשבתי אולי הערב נמשיך את המסורת שלנו של שיעור בענייני השעה, ענייני אמונה. אז חשבתי יש דברים חשובים מאוד לרב צבי יהודה על פרשת קדושים, על הצניעות, על טהרת המשפחה. חשבתי אולי כדאי שנלמד את הסוגיה הזאת של הצניעות. אני אקריא לכם קטעים מהעיקרון הזה של הרב צבי יהודה, שהוא מדבר על טהרת המשפחה. אז התורה מצווה אותנו על הקדושה, ולא רק בתור פרטים, אלא בתור ציבור. שלום איתן, המשמעות של ציבור היא... שלום הרב. שלום. צדיקים, בינוניים, ורשעים, חברה. צריכים לבנות חברה קדושה. וכדי לבנות חברה קדושה, אנחנו צריכים לשמור על טהרת התא המשפחתי. וזה עניינה של פרשת העריות. יש אורח חיים מאוד חשוב בפרשה, בפרק י"ח, פסוק ב', ג' וד', ששם האורח חיים הקדוש מדבר על איך אפשר להתמודד עם הציווי הזה, קדושים תהיו. והוא נותן שם איזושהי הדרכה יסודית מאוד. הוא כותב שהייתה טענה, יכולה להיות טענה, היינו בארץ מצרים, היינו בארץ כנען, שם התרבות היא תרבות של עריות. איך אפשר להשתלט? גם חז"ל אומרים שגזל ועריות, נפשו של אדם מחמתן, יש נטייה טבעית ליצרא דעריות, אז איך אפשר להתגבר? והוא כותב שם שיש ארבעה כללים חשובים מאוד בלשמור על הטהרה, על ערך הטהרה. הדבר הראשון זו שמירה על העיניים, שמירת העיניים. והוא כותב שאם אדם לא שומר את עיניו, גם אם הוא חסיד של החסידים, כמו שהגמרא מביאה את המעשה של רבי עמרם חסידה, שכותב שהגמרא מספר שמו אצלו שבויות בבית כדי לשמור עליהם, בגלל שהוא חסיד, והוא שומר על עצמו, שמו אותם בעליית הגג, לקחו את הסולם, והוא ראה באמצע הלילה את אחת הנשים, והוא התעורר יצרו עד כדי כך שהוא לקח את הסולם והתחיל לעלות, והוא צעק באמצע נורה באמרם, נורה באמרם, כדי לעצור את עצמו. אז זה דבר ראשון, שמירת העיניים. דבר שני, שמירת המחשבה. יש לנו כל הזמן הרהורים, ואנחנו צריכים להילחם בהם. חז"ל אומרים שאין אדם ניצול, שלושה דברים אין אדם ניצול מהם, ואלו הם, אחד מהם זה הרהורי עבירה. אז כתבו כבר החסידים, הופיע בחסידות, וגם בנפש החיים, שהערעורים זה דבר שאי אפשר לכאורה לשלוט בו, אבל אם אנחנו, כשזה מגיע ערעור, אנחנו מיד דוחים אותו, אז זה שכר מצווה. אבל אם אנחנו מגבירים את הערעור, פה נהיית עבירה, אז צריך לשמור על העיניים, דבר ראשון. דבר שני, קדושת המחשבה. ודבר שלישי, זהירות מעבירה בפועל, במעשה. הדבר הרביעי, זה הליכה במצוות השם. כשאדם מקיים מצוות ושומר את המחשבה, את העיניים וגם את המעשה, אז הוא
יכול להפוך להיות קדוש. הקדושה האלוקית יכולה להופיע בו, ואפשר להתגבר גם על הנטייה הזאת ליצרת דעריות. הנקודה היא שאנחנו חיים בתרבות שהיא מחנכת הפוך. התרבות המטריאליסטית, אנחנו נמצאים עמוק עמוק 200 שנה בתוך הפילוסופיה של המטריאליזם, שאומרת שבעצם העיקר זה הגוף והעיקר זה התאוות, ולכן מותר לך וכדאי לך לעשות מה שאתה רוצה, ולראות מה שאתה רוצה, ולחשוב מה שאתה רוצה. בשם החופש מביאים לנו שיעבוד יצרי, חופש להזיות, חופש לתאוות, חופש לדברים אסורים. ואירופה, כשהיא השתחררה מהנצרות, במאה שנה האחרונים, אירופה עוברת תהליך עמוק של שחרור מנצרות, היא שחטה את הנצרות מכיוון שהנצרות דיכאה את החיים, והביאה תרבות של חופש, והביאה תרבות של פריקת כל עול, חופש יצרי, מתירנות, המתירנות של אירופה, החוצפה וההפקרות. והתרבות הזאת היא תוקפת אותנו, ועכשיו אחרי 2000 שנות גלות שאנחנו חוזרים חזרה הביתה לארץ ישראל, ואנחנו הולכים לבנות מחדש את בית המקדש השלישי, אז האתגר הגדול הוא האתגר התרבותי. אתם יודעים, בהתחלה, בשלב הראשון של הקמת המדינה, היינו במאבק פיזי, מלחמות, השפך לנו הרבה דם, מלחמת השחרור, היו לנו 6,000 הרוגים, ואחרי זה מלחמת ההתשה וסיני, ומלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, שהייתה טראומה נוראית, ואחרי זה הערבים הבינו שהם לא יכולים לנצח אותנו במלחמות, אז הם עברו לטרור מלבנון, חומת מגן, האינתיפאדה הראשונה, האינתיפאדה השנייה. היום, ברוך השם, אין איום פיזי. הקרב הפך להיות קרב תרבותי. והתורה אומרת לנו, מפורשות, ש... יש עוד דבר שמסלק אותנו מארץ ישראל. קראנו בפרשה, ולא תקי הארץ אתכם. בסוף פרשת העריות אומרת התורה, ולא תקי הארץ אתכם. הארץ לא יכולה לסבול עריות. היא לא יכולה לסבול פריצות. זה הטבע של הארץ, טבע הקדושה. כמו שכאשר אדם מכניס לגופו מאכל, רקוב, מכניס לגופו מאכל לא בריא, אז נוצרת תגובת נגד של הקאה, כך גם ארץ ישראל מקיאה עוברי עבירה. בעיקר תומעת העריות. יש רמב"ן מאוד יסודי בפרשה, שכותב שלכן נאסר על יעקב, או יותר נכון, כשיעקב נכנס לארץ ישראל, מתה רחל. כי יש איסור שתי אחיות, והארץ לא יכולה לשאת עוברי עבירה. אז בחוץ לארץ זה היה מותר, זה היה כמובן על פי הנבואה, זה היה נהגה אלוקית, אבל כשנגיעים לארץ ישראל, כבר אי אפשר. ולכן רחל מתה ביד בכניסה לארץ ישראל. אז אתגר של הדור שלנו, המאבק השמירה על ארץ ישראל בדור שלנו, השמירה על הבית, היא תרתי משמע, לשמור על תארת הבית, לשמור על המבנה של משפחות, של קדושה, בעיקר הצעירים, לשמור על צניעות, לבנות חברה צנועה, לבנות חברה שהסוגיה הזאת היא של שמירת הברית ושמירת העיניים, ושמירת ברית הפה, גם דיבור נקי, לשמור על דיבור נקי, לבנות חברה קדושה. זה אתגר גדול ביותר, חשוב ביותר, ואני אקריא לכם קצת מהדברים של הרב צבי יהודה. לעומת סדרי תארת המשפחה בישראל, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, מעשה ארץ כנען, אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו. לפעמים יש מקום ללמוד דברים טובים מן הגוי.
כדברי חז"ל, כמתוקנים שבהם לא עשיתם, כמקולקלים שבהם עשיתם. אפשר ללמוד מהמתוקנים שבהם. יש לנו הרבה מה ללמוד מהחוכמה שבגויים. יש בהם עניינים של דרך ארץ שקדמה לתורה. על כן חוקות הגויים היסודיים והעיקריים הם אלה השייכים לענייני עבודה זרה. דברים כאלה אסורים, ויש בהם הרבה מאוד פרטי הלכות. יחד עם זה, ישנם דברים שעושים הגויים שהם סתם הבל ושטות. הם אינם של המתוקנים שבהם. אבל גם אינם נכנסים בגדר עבודה זרה. לדוגמה, הוא מביא דוגמה לדברים שהם חוקות הגויים, תרבות. למשל, מה שנהגו באיזה מקומות להתרחץ יחד, אנשים ונשים. אחד הדברים הטובים שקורונה עשה, זה שאין שחייה מעורבת, אין שחייה בכלל. אבל מה אנשים אמרו? ככה זה באירופה, ככה זה באמריקה, ככה שחייה, ככה באנשים בחוף הים, שוחים. אין זה מנהג על פי התורה. היהדות, אלא מסוג המנהגים שעליהם נאמר, מנהג אותיות גהנום. זאת אומרת, לא כל מנהג, לא כל מה שהגויים מגדירים כתרבות, אנחנו צריכים לחכות. הרב, זה לא מנהג יהודי, אבל זה מותר? מה? זה מותר בכלל? לא, זה איסור לא תקרב. נו, אז זה איסור הלכתי. לא תקרבו לגלות ערווה. אז זה לא חוקות הגויים, זה פשוט איסור הלכתי, לא? זה נכון, זה איסור הלכתי, אבל מה אנשים אומרים? אנשים אומרים, תשמע, ככה כל העולם מתנהג. זה, מה אתה רוצה, מה אתה חשוך? מה זה הדבר הזה שגברים הולכים לשחות לבד ונשים הולכות לשחות לבד? למה צריך את ההפרדה הזאת? אנשים מאוד אינטליגנטים, פרופסורים ורופאים ואנשים אינטלקטואליים, הולכים שחים בים, מה קרה? שחים בבריכה מעורבת, מה זה ההפרדה המגדרית הזאת? אבל ברור לנו שיש בזה גם יצרה דעריות, יצר נסתר של ערווה. צריך להיזהר ממנו. צניעות. טהרה וצניעות הן באופן מיוחד ההפך של פריצות וחוצפה, ששייכות לתאומת הגויים. יש היום התרבות שמיובאת אלינו דרך המדיה בעיקר, היא תרבות של פריצות וחוצפה, של עזות, אין בושה. הבושה היא ערך מאוד חשוב בחייו של האדם. היא ביטוי לרוממות. מתי אדם מתבייש? כאשר הוא מכיר בערכו. ילד קטן, הוא לא מתבייש לעשות שטויות. וככל שאתה מתבגר יותר, אתה מבין שזה לא מכובד. בושה קיבלנו במעמד הר סיני, בושה מעבירות. למען תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו. הקדוש ברוך הוא, כשהוא התגלה אלינו, התגלה אלינו במעמד הר סיני, הוא גילה את מעלתנו, את המדרגה הרוחנית העליונה שלנו. וממילא אנחנו מתביישים להתנהג כמו בהמות. התרבות המערבית, התרבות האירופאית היא מעריצה את הספונטניות של הבהמיות, את הספונטניות של היצריות. לא צריך לחשוב, הכל מותר, הכל אפשרי. היא מחקה את צלם אלוקים שבאדם, היא מחקה את ערך הקדושה. העיקר זו התאווה. מה שבמרכז, מה שמניע את החברה במרכז, זה הפרט, זה התאווה האנוכית. זה הצד היצרי הנמוך. אבל להם זה מתאים. לנו זה בניגוד לתכונות שלנו. אתם יודעים שכשמדברים על צניעות, יש כאלה שטועים.
לבוא ולומר, יש הלכות, המון הלכות, אסור, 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 אסור. צניעות דרך אגב זה גם לבנים. גם בנים מחויבים בכיסוי ראש, גם בנים מחויבים להתהלך בצניעות. אתם יודעים שבעבר הלבוש, גם הלבוש של גברים, הוא היה בסגנון צנוע יותר, היו לובשים גלימה כדי להסתיר את האיברים, את חיתוך האיברים, ובגדים ארוכים, גם לכתחילה גברים, גם הם צריכים ללכת בבגדים ארוכים, יש הלכות צניעות, יש הלכות צניעות בבית הכיסא, גם כשאדם נמצא לבד בחדרי חדרים, הוא צריך להתנהג בצניעות, אבל זה לא נכון לגשת להלכות, לפרטי ההלכות, בלי להבין את מה שעומד מאחוריהן. פרטי ההלכות, כל הדגשים על הלבוש, ועל שמירת העיניים, ועל ההרחקה מהריות, הם בעצם ביטוי לטבע, עומק הטבע שלנו, מה מתאים לנו. המידות הישראליות המיוחדות הן צניעות, עדינות וביישנות. וכל שאר העניינים שמשתלשלים מאיסורי עריות. זה דבר מעניין, הרמב"ן והרמב"ן נחלקו בטעם איסור עריות. מה הטעם? למה התורה אסרה קרובי משפחה? הרמב"ם כתב במורה הנבוכים, שמכיוון שקרובי המשפחה, אמו, אחותו, ביתו, הם מצויים כל הזמן אצלו, אז העולם, האדם היה כל הזמן עסוק, כיוון שזה זמין וזה קל, האדם כל הזמן היה עסוק בצד היצרי, והזמן לעולם להתפתח. הרמב"ן סובר שאין בזה טעם, זה סוד השם. יש שאומרים שבגלל שזה לא בריא, זה גורם למוטציות, זה נכון שיש מוטציות בעריות, אבל גם ראינו ש אמרם נשא את יוכב את דודתו לפני שהיו איסורי עריות ונולדו משה ואהרון. לכאורה זה דבר שהוא לא כזה מדויק. זה לא נכון לומר איסורי עריות זה בגלל הרפואה. איסורי עריות, או כמו שהטעם שהוא נכון, הטעם שהרמב"ם מביא הוא עוד טעם, כדי להציל את האדם משקיעה בהמיות. אבל מעל זה יש את סוד השם. יש את סוד השם ששומר על מעלתנו. שלא ננהג כבהמות. אנחנו צריכים לבנות אותם שככה יוצא מהמפרשים, שצריך לבנות משפחה בריאה, שהיא מושתתת על ערך הקדושה. ובעיקר הקשר בין איש לבין אישה, הוא כדי לברוא, הוא כדי לייצר חיים נעלים, לבנות משפחה שלמה, ובריאה וטובה. ולכן כל מגע שהוא הוא לא לכיוון הזה, לא לכיוון של יצירת חיים, הוא אסור, לכן אסורה הנידה, ולכן אסור הזכור, ולכן אסורה הבהמה. תבל הוא, זה מבלבל את הזרע, זימה היא, זו מחשבה רק של יצריות, יש כל מיני ביטויים, חסד הוא זה קרוב מדי, אח ואחות, חסד הוא זה קרוב מדי, זה לא נכון. לכן אנחנו, כשאיש נושא אישה, אנחנו מברכים ברכות הקידושין, הן אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא שהמערכת הזאת בין איש לבין אישה היא מסודרת, אשר קידשנו במצוותיו, יש בה קדושה. אדם לא ניגש לאישה, אדם לא ניגש לבנות את ביתו, בלי מערכת מסודרת של קדושה, של טהרה ושל רוממות. אבל כמו שאמרתי, זה לא בגלל ההלכה, היא לא איזה שהם גדרים
שבאים לדכא את האדם, או באים לשמור את האדם מהפראות היצרית שקיימת בו, זה גם. אבל זה קודם כל מתחיל מהמידות הישראליות. הטבע הישראלי, המידות הישראליות היסודיות, הם הצניעות, העדינות והביישנות. ישראל, צנועים הם. ישראל, עדינים הם. יש בנו בושה מיוחדת. היום בתרבות המערבית אומרים שמי שיש לו בושה, אז הוא חנון. מה אתה מתבייש? מה אתה חנון? מה אתה תזרום, תזרמי? לא, זה לא קשור. להפך. הצניעות, אומר הרב צבי יהודה במקום אחר, הוא כתב מאמר לערך הצניעות והטהרה בישראל, והוא כותב שהרבה פעמים מייחסים את הצניעות לחולשה, לביישנות במובן הרך והחלש שלה. אבל זה לא נכון. הצניעות והגבורה הם באים ביחד. גדולי הגיבורים שלנו הם היו צנועים. שאול המלך הצטיין במידת הצניעות, והוא היה גיבור שבגיבורים. אסתר, חז"ל אומרים שהייתה צנועה, הסתירה את עצמה, אבל ברגע האמת היא עומדת מול המן, ואיך אומרים, היא מסתכלת לו בלבן שבעיניים, היא סוכנת המוסד הראשונה שחודרת לשלטון הפרסי, והיא עושה שם משתה עם המן, וברגע האמת היא קמה ואומרת, איש צער ואויב, המן הרע הזה, והיא מחסלת אותו. איפה הגבורה? איפה היא יונקת את הגבורה? מהעצמיות? כי היא לא מתפעלת, כי יש לה חיים פנימיים. היא לא נבהלת, היא לא מפחדת, כי היא דבוקה בנשמה, היא דבוקה ברצון השם, היא דבוקה בכוח האלוקי העליון, שנותן לנו כוח לעשות חי. אז זאת אומרת שהצניעות, צריך להסתכל, צריך להבין שהצניעות והטהרה זה לא משהו חיצוני, זה עומק הטבע הישראלי. התכונות, המידות הישראליות המיוחדות, הן צניעות, עדינות וביישנות, וכל שאר העניינים שמשתלשלים מייסורי עריות. נכון שהצניעות מוגדרת על ידי הרבה דינים, אבל קודמת להם המידה היסודית של הצניעות הישראלית, שהיא ההפך מטומאות הגויים. וכל ההלכות הקלות והחמורות הבאות סביב לזה, הן תוצאה של הערך הטבעי הזה. העדינות הישראלית היא ההפך הגמור של החוצפה והגסות שבפריצות. לפעמים המשפטים האלה הם קצת לא מובנים ואולי קצת קשים היום למי ששומע אותם, כי התרגלנו לאווירה התרבותית. האווירה התרבותית היא קצת, אנחנו צריכים לדעת שהיא שחקה לנו את הטבע הבריא, היא חספסה אותנו. כשאדם רואה מראה לא צנוע, באופן טבעי, הנפש שלו צריכה להזדעזע, כי זו פגיעה בנשמה, זו פגיעה בבת ישראל, או פגיעה בכלל בבנות, וגם פגיעה בנשמה, פגיעה בעומק החיים. אבל הרגילו אותנו שלהפך, זה דווקא נחמד, ככל שיש יותר גילוי ערווה, ככל שיש יותר חשיפה, קול באישה, שיער באישה, שוק באישה, זה יותר מציאה, זו מציאה יותר גדולה. ואנחנו אומרים שזה לא נכון. זה הפך הטבע הישראלי. כשהתורה אומרת לנו קדושים תהיו, זה לא רק ציווי, זה גם ביטוי של טבע. התורה אומרת, מצד אחד אומר הרב צבי יהודה, אתם מחויבים ומצווים להיות קדושים, והתקדישתם והייתם קדושים.
אבל מצד שני זה גם ברכה. קדושים תהיו, הכוונה, אתם תהיו קדושים. אתם תגלו את הטבע שלכם. עומק הטבע הישראלי זה קדושה. יש כאן קביעה של טבע ושל מציאות. כמו שאנחנו אומרים כל יום, כמו שאנחנו אומרים בכל יום בתפילה, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללו חסלע. ישראל נקראים קדושים. בכל מקום שבו אתה מוצא גדר ערווה, שם אתה מוצא קדושה. הרמב"ן בתחילת הפרשה, על הביטוי קדושים תהיו, הוא אומר שזה לא רק בהרחקה מהריות, אלא גם בתוך הבית פנימה. קדש עצמך במותר לך. אשתו של אדם מותרת לו, אבל גם שם צריך בקדושה, בתארה. מותר לאדם לאכול אוכל כשר, אבל גם שם הוא צריך להגביל את עצמו. יכול להיות מצב של אדם שהוא נבל ברשות התורה. כשהתורה אומרת לנו קדושים תהיו, היא אומרת לנו גם להבין את רוח התורה. לאן התורה לוקחת אותנו? התורה זה לא סך של פקודות, וברגע שאתה יכול לברוח מהפקודה, אתה בורח, אתה מחליק פינות. אלא התורה היא חושפת את עומק הטבע, ואתה מבין את רוח המפקד, את רוח השם, להיות קדושים, לגלות את הקדושה בחיינו. זה דבר מעניין, זה דבר מאוד מאוד מעניין, המהלך הזה של הקדושה הוא מוליד גבורה, הוא מוליד בריאות, הוא מוליד שמחה. כי הרבה פעמים אומרים לנו שזה בדיוק ההפך, שכשאתה נהיה קדוש, אתה נהיה צולר, אתה נהיה קדוש, זה מנתק אותך מהחיים. אבל לא, פרשת קדושים היא שיא של הופעת חיים, היא שיא של גילוי החיים שלנו, לחיות חיים מלאים, עם משפחה, עם בית, עם נאמנות. נקריא לכם עוד קצת מהרב צבי יהודה, יש לי תמוע, כותב במאמר אחר, יש לי תמוע על החשק שקיים אצל חלק מהאנשים לגלות את בשרן. אילו הייתה חשיבות גדולה בכך. כן, אז אנחנו צריכים לקדש את חיינו. שלמה המלך אמר בשירת אשת חיל, שקר החן והבל היופי. מה זאת אומרת? אין ערך ליופי? אלא תלוי. תלוי איפה אתה שם את היופי. איפה אתה ממקם את היופי. אם אתה ממקם את היופי החיצוני, הגופני, במרכז, אז זה שקר, זו טעות. אבל אישה, יראת השם, היא תתעלל ביופי. כאשר האישה מחוברת, יש חיבור בין הגוף לנשמה, אז יש ערך ליופי. אבל כאשר יש רקנות והדגש הוא על היופי, על זה נאמר, נזם זהב באף חזיר, אישה יפה בשרת טעם. זה לא דבר שהוא לפעמים, זה עוד יותר מכוער, אם אתה רואה מישהי יפה, כמו חזיר, ששמים לו נזם, אז זה מכער את הנזם. אתה רואה מישהי יפה, אבל המידות שלה מקולקלות, אתה רואה אדם יפה. והמידות שלו מקולקלות, אז זה מכער את היופי.
היופי צריך להתחיל מהחיבור אל העולם הפנימי שלנו. ובזה אנחנו צריכים עבודה גדולה מאוד מאוד מול המבול ששוטף אותנו, מיוחד עכשיו שאנחנו בבית. וכמו שאמרתי בהתחלה, מי שיכול להתחיל לחזור לישיבה, זה מצוין, אנחנו מצפים שאתם תתחילו להתארגן ותתחילו להגיע. אבל יש לנו השהות בבית, היא מייצרת אתגרים, יש לנו הרבה זמן, יש לנו מצד אחד דברים נפלאים במחשב, הנה אנחנו חושבים עכשיו ליצור קשר, לראות אחד את השני, ללמוד ביחד תורה, ומצד שני אנחנו יודעים שיש גם הרבה נחשים, הרבה מזיקים, הרבה מסיתים, והשהות בבית היא מייצרת פתח לשעמום ולבטלה, וגם לנהירה אחרי כל מיני תכנים שהם חיצוניים לנפש, ושהם פוגעים בנפש. וזה צריך לעשות עבודה. והעבודה הזאת היא קשה, אבל אפשר לעמוד בה. כמו שאמר אור החיים, לשמור על הראייה, לשמור על המחשבה, להידבק במצוות, להתרחק ממעשרה, וככה תופיע עלינו השראת השכינה. אז ניפגש בעזרת השם מחר, בשעה 12, נמשיך את סוגיית סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, נסתכל על פסיקת ההלכה. במקורות שנתתי לכם היום, לא ראינו אותם עד הסוף, לא ראינו את פסיקת הראש, את הריף, את הרן על הריף, אז צריך לנסות לעיין ולראות מה נפסק להלכה, האם שיטת רבה, רב זיירה או רבה. אז שיהיה ערב טוב ובשורות טובות, חברים. ערב טוב, תודה רבה. תודה רבה, רבה.